משה היה אבא הגיבור והחזק. שיהיה לך בהצלחה. שיהיה לך בהצלחה בתחרות, ואני אוהב אותך ממש. נשיקה. למשה היקר, למאמן מספר 1, שיהיה לך המון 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 בהצלחה, אוהבים אותך, עבדת קשה, התאמצת, קראת את התחת, עכשיו הזמן שלך לקצוב את כל הפירות. אנחנו בטוחים שאתה תצליח ובטוחים שאתה תעשה את זה בענק, אתה תותח, ואנחנו מאחוריך ומאמינים בך עד השנייה האחרונה. לא לוותר, משה, אנחנו איתך ומאחוריך, אוהבים אותך ותצליח בענק. וואו, משה ורונן המהממים שלנו, אתם פשוט מהממים, תותחים. הגעתם לגרמניה, למרתון, ברור שתלכו, תרוצו, תשחו, תעשו כל מה שצריך. אנחנו גאים בכם, אוהבים אתכם, בהצלחה ותחזרו אלינו בשלום. אין עליכם, ואין עליכם כמו שאתם רצים בגרמניה. תראו לגרמנים שאנחנו בכל מקום, ואנחנו נשיג אותם, ואנחנו ננצח את כולם, ועם ישראל חי. עם ישראל חי! בהצלחה, אוהבים אתכם. וואו. טוב, שמעתי שיש לך איזושהי תחרות בהמבורג, ותוך כדי האריזות, בדיוק אני ולין פה עם כל הקרטונים, רוצים לאחל לך המון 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 בהצלחה, שתיתן בראש, שתמשיך להצליח ולהיות הכי טוב שיש, מספר 1, ושתמשיך ללכת אחרי החלומות שלך ולהגשים את החלומות שלך, נסיים את המעבר דירה שלנו, ובעזרת השם גם אני אחזור להגשים את החלומות שלי, ונשיקות וחיבוקים, ונכון, לי אומרת שאני כבר מגשים. בקיצור, נשיקות ובהצלחה. משה יקר, היי משה, בהצלחה מחר בתחרות איש הברזל. זהו, הגעת לרגע, עבודה קשה, טרחת, השקעת, והנה עכשיו אתה בחיה המטורפת הזאת. זהו, מאחלת לך שתהנה מכל רגע, שתהיה חזק, שתהיה נחוש, שתצליח, שתעשה את הכי טוב שאתה יודע, וכמובן שתשמור על הבריאות תוך כדי, כן? לא להגזים. זהו, נתראה בקרוב בארץ, ספר לנו חוויות, רוניטוש, נשיקות, תשלחי לו מאיתנו אנרגיות טובות, תלווי אותו, ויאללה בלגן. בהצלחה! משה מאמין בך, משה. אוי, אסור לביטוח לאומי, עוקב אחר. נו, תפרטו. ממה מורכבת הבהצלחה שלכם? מאות ב' ה' צדיק למד ח' וה'. משה, שחק אותה. יאללה, עברו 40 יום, תן בראש. שיהיה לך בהצלחה, נותרו עוד פחות מ-40 שעות. לזה שאנחנו יושבים פה לבד. 40 ימים יש לנו. אנחנו גאים בך ומחכים שתסיים. משה, תן בראש, תהנה מהדרך. רגע, קוקי, איזה שוקולד מוביל לנו מהדיוטי? תביא לנו דברים טעימים לשבת הבאה מהדיוטי פרי. טובלרון לבן. לא טוב, נכון. השם חפש. 44.5 בנעליים. שמעת רונית? תחזור על זה שוב. אמרתי, אני מידן 44.5. אני 42 רחב. משלמים לך ב-4 שעות, 5 שעות, 10 שעות שיהיה רוכב, 15 שעות. רץ, שווה לנו, נעליים וכאלה. זהו משה, זאת השבת האחרונה שלנו פה לבד. נכון. אז תחזור אלינו. ביי. משה יקר, איך אני אומר את זה? הלוואי והיה לי שיער כמו שלך. באמת, מלא, שופע. אני לא יכול לומר שאם הייתי גדול אני רוצה להיות כמו משה, כי אני יותר גדול ממך. וקצת ברצינות, תותח, תן בראש מחר, כל הכבוד, מעריכים אותך, מעריצים אותך על המאמץ, על ההשקעה, על הדרך, תעשה את המיטב, בטוח שיהיה טוב, שיהיה מחר בהצלחה. רונן ומשה, בהצלחה בתחרות, היי רונן. משה היקר, אנחנו רוצים לאחל לך שיהיה לך המון המון בהצלחה בתחרות של האיש ברזל. סומכים עליך, שתעבור הכל בשלום ואוהבים אותך. וכל החבר'ה פה רוצים לאחל לך בהצלחה!